והרבה אנשים יצביעו בצורה עיוורת לאותה מפלגה שהם מצביעים לה כבר שנים. עלי טאה מכפר מנדא בגליל, לדוגמה, כבר יודע למי הוא הצביע, יצאתי לברר מי זה יהיה. אנחנו כאן בכפר מנדא בגליל עם עלי טאה. עלי טאה ממנדא. ממנדא, כפר מנדא. מה שלומך? בסדר גמור. בעד מי תצביע, עלי? בעד ש"ס. ש"ס? כן. למה? החרדים כמו הערבים, כל מה שחל על החרדים חל על הערבים. אתה בטח בהתלבטות איומה, כי עכשיו בתוך ש"ס יש פיצול, אלי ישי לפה, אריה דרעי לשם, מה? עם מי תלך? אני רק הולך עם תנועת ש"ס ובראשה שעומד הרב אריה דרעי. לא עוזבים בית. ותאמין לי, בטח שלא בית כזה. ולא בית כזה. יש פה בכפר מנדא עוד הרבה ש"סניקים כמוך? מלא. מלא ש"סניקים? מה אתה אומר? מה להצביע בבחירות הקרובות? רע"מ, תע"ל, חד"ש, מה אתה אומר? מפלגת העבודה. אני לא מבין בזה בכלל, עכשיו. לא מבין, מעשן נרגילה הכי טוב. אני חבר לשכת מפלגת העבודה. אז אתה קבלן קולות פה בכפר? אני לא קבלן קודם כל, תדע לי 40 שנה מפלגת העבודה. מה אתה אומר? אני רק ש"ס. רק ש"ס? מי מנצח בקלפים? אתה? כן. כי הוא עושה את הרשימות. מי אתה מצביע? לטייבה. למי? לטייבה. טיבי? טיבי. אין כמו טיבי, אה? טייבה. איזה איש מתוק. זה חבר שלי של הבית. באמת? הוא חבר? יש רע"מ, תע"ל, בל"ד, חד"ש. מה ההבדל ביניהם? אני מכבד את כולם. שידאגו לעיריית סכנין, שידאגו לכפר שלי, לכפר מנדא, לנצרת, לתשתיות, לבריכת שחייה, למגרש כדורגל, לתאורת רחובות. אתה רואה שאתה מגזים, עלי? אתה עבדת גם בבניין? כן. פועל או קבלן? לא, מנהל. זאת הבעיה, שכל הערבים קבלנים והיהודים רק פועלים. נכון? אתה מדבר להפך. אל תשתגלתי חיפה גם... למה לא תיתנו לנו גם להתקדם, שגם אנחנו פעם אחת מנהלים, קבלנים, לא מגיע לנו? רק כל הזמן אתם למעלה? אתם לא נותנים לנו, לא? לא, אתם לא נותנים לנו. מגזים. אתה רוצה תשתיות למגזר הערבי? כן, אני רוצה רחוב, מסודר, נקי. מה תעשה עם זה? זה לא בשבילך. לא, אני חי במדינת ישראל, מה שאני רואה בכרמיאל. לא, אתה חי בכפר ערבי, זה לא מדינת ישראל. אז מה? אני רוצה שוויון עם המגזר היהודי. אתה ממש רוצה להיות אזרח שווה זכויות? כן. בעיה. איך זה שכל הערבים עשירים והיהודים אין להם כסף לגמור את החודש? איך זה קרה? אתה מדבר הפוך. אני אמרתי לך, באת הפוך. לא באת מהדלת, מחלון, הפוך. עם מי היית רוצה שש"ס ילכו אחרי הבחירות? עם איזה קואליציה? אני לא מחליט. למפלגת העבודה או לליכוד? לא, אני לא מחליט. מי שמחליט, יש לנו מועצת החכמים. אבל מועצת החכמים הם יהודים, חרדים, מה זה קשור אליך? לא, זה קשור אליי, הם לא רואים אותך ממטר, לא, אתה טועה בגדול. אתה בעד חברות כנסת? בש"ס? לא. ובכלל? בכלל זה לא מעניין אותי. אתה אוהב את מרב מיכאלי, את פועלה? מי זאת? איזה חברות כנסת של ש"ס מוצאות חן בעיניך? אישה? אין. למה? זה הנוהג אצלהם. לא מתאים. לא מתאים. לא, אישה לא יכולה להיות חברת כנסת. לא, במקום אחר יכולה. אצלהם אי אפשר. אי אפשר. כן. כי אנחנו לא חלילה בעד שוויון נשים או משהו כזה. אצלנו נקודה אסור. אסור. לא יעזור לך בית דין, אסור. אתה בעד שהחרדים יתגייסו לצבא? מי שלא לומד תורה, שיתגייס לצבא. אתה לומד תורה? מי? לא, אני לומד... אתה אומר, מי צריך להתגייס קודם, חרדים או ערבים? בעיה. מה ההבדל בעצם בין המפלגות הערביות, אתם יודעים? כל הכבוד למפלגות הערביות. מה עשו לנו? כל הזמן הם דואגים מאחורי הגבול. לפלסטין. כל אחד דואג לתחת שלו. איך זה שחברי כנסת של ש"ס אוהבים במיוחד להיכנס לכלא? יש כבר כמה. איך זה קרה? עבור על זה, אני לא רוצה לענות מזה. מה? אל תשאל אותי את השאלה הזאת. בסדר. איזה תמונות יפות יש פה, אתה ואריה דרעי, ועוד תמונה שלך עם דרעי, ועוד תמונה עם דרעי, מלא תמונות עם דרעי. מלך ירדן אין לו כל כך הרבה תמונות.
אז יש תמונה אחת עם חוסיין ומלא תמונה... מה, שמת את אריה דרעי מעל המלך חוסיין? כאילו יותר חשוב? בשבילי? כן. לא הייתה לי כוונה לשים את התמונות ככה, לא. זה לא... הנה, גם יש לי תמונה עם אטיאס. עם אטיאס, עם אריאל אטיאס. כן. אתה מסכים עם הבולגרי המבוגר הזה? קודם כל, מאחר ואני לפחות בחצי בולגרי, אני מסכים עם הבולגרים יותר. כן. שלושת רבעי? שלושת רבעי?